אחרי שדיווחנו בשבוע שעבר על תלונה של נהג אוטובוס מסכנין שהסיע אוהדים של ביתר, ואלו לטענתו קראו את ספר הקוראן שלו לגזרים, ולעומתם אוהדי סכנין שהניפו דגל פלסטין במהלך המשחק עם ביתר. ואמש עם הפועל תל אביב וחדי העין גם הצליחו להבחין בשלטים הללו שהניפו גם אוהדי סכנין וגם אוהדי תל אביב עם כיתוב חיובי דווקא. האירועים הללו מכניסים עכשיו לתמונה את הפוליטיקאים. חברת הכנסת מירי רגב, הליכוד ביתנו, את מציעה לאסור הנפת דגל שהוא לא דגל ישראל באצטדיונים, ומולה חבר הכנסת אחמד טיבי, רע"מ תע"ל, שמוחה על התנגדות התנהגותם של אוהדי ביתר. שלום רב לשניכם. שלום רב, ערב טוב. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת רגב, קודם כל, אני ראיתי, למשל, שאוהדי מכבי יפו מניפים את דגל בולגריה, ואוהדים של הפועל אקו, גם היא בליגת העל, מניפים את דגל ברזיל, יש להם שחקן מברזיל. אין לי בעיה עם זה. ואייקס אמסטרדם, שם אוהדים מניפים את דגלי ישראל. מצוין! אנחנו לא מדינת אויב, אנחנו לא מדינת אויב. מה אכפת לך שאוהדים של בני סכנין מניפים את דגל פלסטין? בוודאי שאיכפת לי, עודד, בוודאי שאיכפת לי. איכפת לי משום שבני סכנין, שאנחנו מאוד מאוד גאים בקבוצה הזאת, ישראל לכל דבר, ישראלית לכל שיש דבר. כן. וקבוצה ישראלית לכל דבר שמקבלת סיוע מזה שכל אזרח במדינת ישראל משלם עבור שהם ישחקו וישחקו אותו. וישחקו טוב. אני לא מוכנה שהם יניפו דגלי פלסטין. כעצתה, כעצתה, כעצתה לאומי. אם ספורט הוא ספורט של ישראל, אז הם יניפו דגלי ישראל. אם הם חושבים לרגע שמדינת ישראל לא מייצגת אותם, אז שלא ישחקו בתוך מדינת ישראל. אוקיי, אז בואי נשאל רגע את חבר הכנסת טיבי. תגיד, למה להניף דווקא דגלי פלסטין? למה לא להניף למשל את דגלי ישראל, או את דגלי בולגריה, או את דגלי אייאקס? אני מוחה על האייטם הזה. האייטם הזה הוא על הנפת דגל פלסטין. שזו לא עבירה על החוק. האייטם היה צריך להיות על קריאות מוות לערבים של אוהדי ביתר בסכנין, ועל קריאת ספר הקוראן. אלה דברים חמורים. אלף, הזכרנו אותם, ואנחנו נגיע אליהם. אני לא שמעתי. לא שמעתי תרעומת, יציאה מהכלים, כדי להעניש את הקבוצה האחראית על הדברים החמורים האלה של קריאות מוות לערבים, שהיא הסתה לגזענות, הסתה לאלימות. הנפת דגל פלסטין היא דבר חוקי. מי אמר שזה דבר חוקי? על מה אתה מדבר, אחמד? מי אמר שזה דבר חוקי? החוק, מירי. החוק. איזה חוק? אולי תראה לי מה החוק. אולי תפסיקי להתלהם, גברת רגב. אני לא מתלהמת, אני רק מנסה שלא תזרה חול בעיני אנשים. רגע, בואו נעשה סדר, ניתן לאחמד טיבי לדבר ואחר כך נעבור אלייך, בבקשה. בכל פעם שמגיע מנהיג פלסטיני מגיע לבית ראש הממשלה, מונף שם דגל פלסטין, בדיוק בגלל שזה חוקי, בדיוק בגלל ההכרה המשותפת. אני אומר לכם, הערבים במדינת ישראל, בסכנין, בטייבה, לא נפלו מן השמיים, לא באו בלי.
להרחיק את ביתר ירושלים מהליגה או לא? להרחיק אותה מהליגה או לא? אחמד טיבי. אחמד טיבי. עכשיו אתה מתלהם. להרחיק מהליגה או רק את סכנין מרחיקים? אחמד. עכשיו תורה של מירי. עכשיו תורה של מירי רגב. אני חושבת שאם אכן הם אלה שעשו את זה, הם צריכים להיענש. חד משמעית. איך? איך להיענש? איך? אסור לקרוא את הספרים. ולא לקרוא מוות לערבים, כמו לא לקרוא מוות ליהודים. אף אחד לא קורא מוות ליהודים. עכשיו אנחנו מדברים על עניין אחר, עודד. בבקשה. יש כאן מצב, יש כאן מצב, אין כאן שום עניין. יש כאן מצב, אין כאן שום עניין. יש כאן מצב, אין כאן שום עניין. יש כאן מצב. אבל הנה, ראש הממשלה, כשהוא מערך את אבו מאזן בביתו, מה, הוא עובר עבירה? אוקיי. אחי, קודם כל, כשהוא מערך את אבו מאזן, זה אבו מאזן. אבל מה זה קשור לבני סכנין? מה זה קשור שבני סכנין קבוצה אמרתי ואני חוזר ואומר עד שהיא ואחרים יבינו. הדגל הפלסטיני הוא חלק מזהות לאומית של קולקטיב, המיעוט הערבי במדינת ישראל, שהם גם אזרחים ישראלים, אבל גם פלסטינים. יודע מה עודד יודע מה, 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 עוכר ישראל, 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 עוכר ישראל. תיסע בבקשה לעזה. כן, אז אני רוצה להגיד לך מה. אני מילא לא אשאר בכנסת, אבל אתה לא תישאר בכלל במדינה הזאת. אתה עוכר ישראל. אתה היית יועץ של אש"ף. אתה אומר זהות לאומית קולקטיבית של הפלסטינים. אתה ערבי ישראלי. אם אתה מזדהה עם הפלסטינאים, תיסע בבקשה לעזה. שם לא ייתנו לך זכות דיבור, אני מבטיחה לך כמו כאן. מה שאתה עושה זה הצתה, זה התרסה. בבקשה. את מוכנה להפסיק להתלהם כדי שאני אענה לך סוף סוף? ואני אדאג לזה שאת הדגל של פלסטין, כי אין עדיין מדינת פלסטין, לא יונף במשחקים של מדינת ישראל. לא יונף הדגל, לא, לא יונף הדגל, לא. מדמוס פשיזמוס מיר, תקשיבי טוב. את תופעה חולפת. סכנין תישאר לנצח, וגם הדגל הלאומי. אמירי, אני רוצה לפנות אלייך באופן אישי. למה את לא עושה את מה שאני מבקש ממך בוועדת הפנים? לא אמרתי לך לקחת 3 פעמים ביום תרופות? תראי מה יוצא ממך כשאת לא לוקחת תרופות. אני אגיד לך מה אני... את מתחילה להגיד דברים הזויים. הזויים. קחי תרופות בזמן, מירי. אני רוצה להגיד עוד משהו קטן. אני רוצה להגיד עוד משהו. לא, לא, רגע, אני רוצה להגיד משהו. הקטע הזה של החיוך דווקא. לומר לשניכם. יש מקום אחד במדינת ישראל שבו יש דו-קיום. וזה בכדורגל, אתם יודעים, בנבחרת ישראל משחקים... המקום היחידי כמעט שערבי מוכשר יכול להגיע לפסגה. אתה כנראה לא מספיק מוכשר, אחמד טיבי. בגלל זה לעולם לא תגיע לפסגה. רגע, רגע, מירי, לי אסור להפריע. פוליטיקאית מזדמנת בתחום הכדורגל, לא משווים אותה לפוליטיקאי שעוזר לספורט, ואני אמשיך... רבותיי, רבותיי, שעוזר לספורט. כרטיס אדום משניכם. די, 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 די.
אוקיי, אמא, תקשיבי. שני דברים, שני חוקים. החוק הראשון זה להסתכל על המצלמה, אפילו אם את מדברת אליי. להסתכל על המצלמה, אוקיי? הדבר השני זה לדבר בעברית, לא בערבית. אני שונא כתוביות. אני רוצה שאנשים יסתכלו על הפנים שלי, על הפנים שלך, יבחינו בפריים, ולא כל הזמן יהיו עסוקים בלקרוא מה כתוב בכתוביות. אני שונא שזה קורה, ואני גם שונא שאני קורא כתוביות בעבודות של אחרים, אוקיי? לכן, אני אספור עד 10 עכשיו, ותגידי משהו אינטליגנטי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה מאוד אינטליגנטי מה שאמרת עכשיו. למה את לא מגיבה? תגידי משהו, אמא. למה את מדברת בערבית? אמרתי לך לדבר בעברית. את מבינה גם שבעבודה הקודמת יצאת מהפריים. תמיד את יוצאת מהפריים, זה לא חוכמה, אמא. תמיד את יוצאת מהפריים, זה לא חוכמה. צריכים להיות אופטימיים, לחשוב חיובי, מה אתה רוצה? אמא, מה את עושה לפדיחות עכשיו? מה אופטימי? זה הכי חכם שיש לך להגיד? מה להגיד? מה להיות אופטימי, אמא? מה חכם בזה? מה זה חכם? להיות חכם בחיים, לא להיות צודק. תמיד להיות חכם, לא צודק. אוקיי, אז זה הדבר החכם שיש לך להגיד. כן, להיות חכם, לא להיות צודק. ולהתייחס לאחרים כמו שאתה אוהב שהם יתייחסו אליך. אוקיי. תאהוב לרעך כמו שלך. אמא, את לא יודעת לדבר, מה זה השטויות האלה עכשיו? מה אתה רוצה ממנו? מה, תגידי משהו חכם. מה חכם? אני רוצה שכל האנשים יראו את העבודה הזאת ויגידו וואו, איזה אמא חכמה יש לקרם. ואת אומרת כל השטויות האלה עכשיו. תגידי משהו חכם שיתרשמו אנשים. אני רוצה להרשים אותם. להרשים אותם. ואת רק עושה לי פדיחות. פדיחות? כן. זה מה שיש לי. شو بدك تطبخ لك بكره؟ مخيل. شو عملت اليوم؟ رحت على الشغل. فات الصبح بعدين افطرت عملت فطور بعدين خضيت 4 مرات. سوقت هيا ليش قدام الناس؟ ما خلص خليني اروح بخلص وظيفتي. شو خلص هالحكي هاي؟ شو حيوانك المفضل؟ كلب. شو فصل بتحبه أكثر فصل بتحبه؟ الشتاء. شو نمرة تليفون البيت؟ 0498-69-4446. شو هواياتك؟ بحب تصميم. بصور كتير، بحب أحضر فلومي. بسمع أغاني. بأي بلد ساكن؟ شفاعمر. شو نمرة هويتك؟ 2-0-4-4-7-3-7-4-8. وين آخر بلد كنت سافر فيها؟ يونان. شو بتحب أكتر إشي بالألوان؟ بحب كتير أحمر، مرات أزرق.
בשנייה הספציפית הזאת משהו קורה. משהו קרה. בשנייה הספציפית הזאת משהו קרה. אני רוצה לספר לך עליי ומקווה שתתעניין. אבל מקווה שתתעניין. אני רוצה לספר לך עליי אבל מקווה שתתעניין. אני ילד טוב. אני אוהב אנשים. ועוד איך. אני אוהב אנשים ועוד איך. אני אוהב לעזור לאנשים. אני אוהב לחייך. אני אוהב להיות ילד טוב. אני חרוץ. אני לומד קשה. אני רוצה לחיות... קשה מאוד. אני לומד קשה מאוד. אני רוצה לחיות בווילה. אני מאוד אוהב כסף. כל בן אדם אוהב כסף. אני מאוד אוהב כסף וכל בן אדם אוהב כסף. גם בריאות חשוב. גם בריאות מאוד חשוב. אני אוהב לשמוע ציפורים בבוקר. אני אוהב לצחצח שיניים. אני מאוד אוהב לצחצח שיניים. לצחצח שיניים זה דבר הכי... לתת חתולים. לצחצח שיניים זה דבר הכי אוהב עליי, גם כן ללטף חתולים. אני יודע מה אני עושה. לפעמים אני לא יודע מה אני עושה. בגדול אני יודע מה אני עושה. אני אוהב את משפחתי, אני אוהב את אמי. אני מאוד אוהב את אמי. אני מאוד אוהב את אח שלי. אני מאוד גאה בהם. גם הם גאים. גם הם מאוד מאוד גאים בי. שבעדן. שוי קבלי. קבלי, אתה רוצה לחיות בשקט, בשלווה, בשלום. אני מאוד רוצה לחיות בשקט, בשלווה, בשלום, להיות רגוע. שחיים מוצלחים. חיים מוצלחים, לחיות לאט, לחיות ברגע. אני מאוד אוהב להיות מאושר. להיות מאושר, אני מאוד אוהב להיות מאושר. אני גם מאוד אוהב לגרום לאחרים להרגיש מאושרים. אני אוהב לתת, אני אוהב לשמוע, אני אוהב להקשיב, אני אוהב להרפות אנשים. נכון מאוד. אני מאוד נכון מאוד. אני יודע מה אני עושה. אני מקשיב, אני מחכה. אני מאוד אופטימי. אני מאוד אופטימי. אני מאוד אוהב צבעים, נוסע להודו. מוזיקה גם. מוזיקה, חולה על מוזיקה, אני מאוד אוהב מוזיקה. סרטים. אני מאוד אוהב סרטים. סרטים ישנים, שחור לבן, זה המקצוע שלי. אתה אוהב להיות תמיד לא בלחץ. אני אוהב להיות לא בלחץ. אני אוהב להיות פה. אני אוהב להיות בריא, בלי לחץ. כאן ועכשיו. כאן ועכשיו, פודה. יופי. יופי.
כן. לא. אבל לא מצלמה. למה? זה מצלמה. אין שם מצלמה. אין שם מצלמה. זה לא שם מצלמה. יש לך רק את לארס? יש לך לארס. אז זה לייב.
שבו נעסוק, אתם תאמרו, נו אז מה חדש? אין חדש ביחסים שבין נועדי ביתר ירושלים לבין ערביי ישראל, ובין נועדי בני סכנין לבין מדינת ישראל ופלסטין. אחרי שדיווחנו בשבוע שעבר על תלונה שנהג אוטובוס מסכנין, שהסיע אוהדים של ביתר, ואלו לטענתו קראו את ספר הקוראן שלו לגזרים, ולעומתם אוהדי סכנין שהניפו דגל פלסטין במהלך המשחק עם ביתר. והם שעם הפועל תל אביב וחדי העין גם הצליחו להבחין בשלטים הללו שהניפו גם אוהדי סכנין וגם אוהדי תל אביב עם כיתוב חיובי דווקא, האירועים הללו מכניסים עכשיו לתמונה את הפוליטיקאים. חברת הכנסת מירי רגב, הליכוד ביתנו, את מציעה לאסור הנפת דגל שהוא לא דגל ישראל באצטדיונים, ומולה חבר הכנסת אחמד טיבי, רע"מ תע"ל, שמוחה על התנגדות התנהגותם של אוהדי ביתר. שלום רב לשניכם. שלום רב, ערב טוב. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת רגב, קודם כל, אני ראיתי, למשל, שאוהדי מכבי יפו מניפים את דגל בולגריה, ואוהדים של הפועל אקו, גם היא בליגת העל, מניפים את דגל ברזיל, יש להם שחקן מברזיל. אין לי בעיה עם זה. ואייקס אמסטרדם, שם אוהדים מניפים את דגלי ישראל. מצוין! אנחנו לא מדינת אויב. מה אכפת לך שאוהדים של בני סכנין מניפים את דגל פלסטין? מה רע בזה? בוודאי שאיכפת לי, עודד, בוודאי שאיכפת לי. אכפת לי משום שבני סכנין, שאנחנו מאוד מאוד גאים בקבוצה הזאת, ישראל לכל דבר, ישראלית לכל דבר. כן. וקבוצה ישראלית לכל דבר שמקבלת סיוע מזה שכל אזרח במדינת ישראל משלם עבור שהם ישחקו וישחקו אותו. הם ישחקו, הם ישחקו, הם ישחקו, הם ישחקו, למותו לכבור. הם ישחקו, הם ישחקו, הם יניפו, הם יניפו, הם יניפו, הם יניפו, הם יניפו. וישחקו טוב. אני לא מוכנה שהם יניפו דגלי פלסטין. כעצתה, כעצתה, כעצת הלאומי. אינספורט הוא ספורט של ישראל. אז הם יניפו דגלי ישראל? אם הם חושבים לרגע שמדינת ישראל לא מייצגת אותם, אז שלא ישחקו בתוך מדינת ישראל. אוקיי, אז בואי נשאל רגע את חבר הכנסת טיבי. תגיד, למה להניף דווקא את דגלי פלסטין? למה לא להניף למשל את דגלי ישראל, או את דגלי בולגריה, או את דגלי אייאקס? אני מוכן.
בוחר לאייטם הזה? האייטם הזה הוא על הנפת דגל פלסטין. שזו לא עבירה על החוק. האייטם היה צריך להיות על קריאות מוות לערבים של אוהדי ביתר בסכנין ועל קריאת ספר הקוראן. אלה דברים חמורים. אלף, הזכרנו אותם ואנחנו נגיע אליהם. אני לא שמעתי. לא שמעתי תרעומת, יציאה מהכלים, כדי להעניש את הקבוצה האחראית על הדברים החמורים האלה של קריאות מוות לערבים, שהיא הסתה לגזענות, הסתה לאלימות. הנפת דגל פלסטין היא דבר חוקי. מי אמר שזה דבר חוקי? מי אמר שזה דבר חוקי? מי אמר שזה דבר חוקי? על מה אתה מדבר, אחמד? מי אמר שזה דבר חוקי? החוק, מירי. החוק. איזה חוק? אולי תפסיקי להתלהם, גברת רגב. אני לא מתלהמת, אני רק מנסה שלא תזרה חול בעיני אנשים. רגע, בואו נעשה סדר, ניתן לאחמד טיבי לדבר ואחר כך נעבור אלייך, בבקשה. בכל פעם שמגיע מנהיג פלסטיני מגיע לבית ראש הממשלה, מונף שם דגל פלסטין, בדיוק בגלל שזה חוקי, בדיוק בגלל ההכרה המשותפת. אני אומר לכם, הערבים במדינת ישראל, בסכנין, בטייבה, לא נפלו. להרחיק את ביתר ירושלים מהליגה או לא? להרחיק אותה מהליגה או לא? אחמד טיבי! עכשיו אתה מתלהם. להרחיק מהליגה או רק את סכנין מרחיקים? אחמד, עכשיו תורה של מירי. עכשיו תורה של מירי רגב. אני חושבת שאם אכן הם אלה שעשו את זה, הם צריכים להיענש, חד משמעית. איך? איך להיענש? איך? אסור לקרוא את הספרים. ולא לקרוא מוות לערבים, כמו לא לקרוא מוות ליהודים. אף אחד לא קורא מוות ליהודים. עכשיו אנחנו מדברים על עניין אחר, עודד. בבקשה. יש כאן מצב. יש כאן מצב, אין כאן שום עניין. יש כאן מצב, אין כאן שום עניין. יש כאן מצב, אין כאן שום עניין. יש כאן מצב. אבל הנה, ראש הממשלה, כשהוא מארח את אבו מאזן בביתו, מה, הוא עובר עבירה? אוקיי. קודם כל, כשהוא מארח את אבו מאזן, זה אבו מאזן. אבל מה זה קשור לבני סכנין? מה זה קשור שבני סכנין, קבוצה ישראלית, שאנחנו מועצת האימורים הישראלית, לא הפלסטינית, מממנת אותה, שזו נבחרת ישראלית שמשחקים בה גם ערבים וגם יהודים. מה פתאום הם מניפים את דגל פלסטין? היי, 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 אמרתי ואני חוזר ואומר עד שהיא ואחרים יבינו, הדגל הפלסטיני הוא חלק מזהות לאומית של קולקטיב, המיעוט הערבי במדינת ישראל, שהם גם אזרחים ישראלים, אבל גם פלסטינים. יודע מה עודד, יודע מה, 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 יודע עודד, יודד, יודע מה, יודע, יודע עודד, יודד, יודע מה, יודע, יודע עודד, יודד, יודע מה, יודע, יודע עודד, יודד, יודע מה.
כן, אז אני רוצה להגיד לך מה. אני מילא לא אשאר בכנסת, אבל אתה לא תישאר בכלל במדינה הזאת. אתה עוכר ישראל. אתה היית יועץ של אש"ף. אתה אומר זהות לאומית קולקטיבית של הפלסטינים. אתה ערבי ישראלי. אם אתה מזדהה עם הפלסטינאים, תיסע בבקשה לעזה. שם לא ייתנו לך זכות דיבור, אני מבטיחה לך כמו כאן. מה שאתה עושה זה הצתה, זה התרסה. בבקשה. את מוכנה להפסיק להתלהם כדי שאני אענה לך סוף סוף? ואני אדאג לזה שאת הדגל של פלסטין... כי אין עדיין מדינת פלסטין. לא יונף במשחקים של מדינת לא ישראל. לא יונף הדגל. לא. לא יונף הדגל. לא. לא. מדמוס פשיזמוס מירי רגב, תקשיבי טוב. את תופעה חולפת. סכנין תישאר לנצח. וגם הדגל הלאומי. למה, מירי? אני רוצה לפנות אלייך באופן אישי. למה את לא עושה את מה שאני מבקש ממך בוועדת הפנים? לא אמרתי לך לקחת 3 פעמים ביום תרופות. תראי מה יוצא ממך כשאת לא לוקחת תרופות. אני אגיד לך מה אני... את מתחילה להגיד דברים הזויים. הזויים! קחי תרופות בזמן, מירי. אני רוצה להגיד עוד משהו קטן. אני רוצה להגיד עוד משהו. לא, לא, רגע, אני רוצה להגיד משהו. הקטע הזה של החיוך דווקא. לומר לשניכם. יש מקום אחד במדינת ישראל שבו יש דו-קיום. וזה בכדורגל, אתם יודעים, בנבחרת ישראל משחקים... המקום היחידי כמעט שערבי מוכשר יכול להגיע לפסגה. אתה כנראה לא מספיק מוכשר, אחמד טיבי. בגלל זה לעולם לא תגיע לפסגה. רגע, רגע, מירי, לי אסור להפריע. פוליטיקאית מזדמנת ב...
אמא, תקשיבי. שני דברים, שני חוקים. החוק הראשון זה להסתכל על המצב. אוקיי, אמא, תקשיבי. שני דברים, שני חוקים. החוק הראשון זה להסתכל על המצלמה, אפילו אם את מדברת אליי. להסתכל על המצלמה, אוקיי? הדבר השני זה לדבר בעברית, לא בערבית. אני שונא כתוביות. אני רוצה שאנשים יסתכלו על הפנים שלי, על הפנים שלך, יבחנו בפריים. ולא כל הזמן יהיו עסוקים בלקרוא מה כתוב בכתוביות. אני שונא שזה קורה, ואני גם שונא שאני קורא כתוביות בעבודות של אחרים, אוקיי? לכן, אני אספור עד 10 עכשיו, ותגידי משהו אינטליגנטי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה מאוד אינטליגנטי מה שאמרת עכשיו. למה את לא מגיבה? תגידי משהו, אמא. למה את מדברת בערבית? אמרתי לך לדבר בעברית. את מבינה גם שבעבודה הקודמת יצאת מהפריים. תמיד את יוצאת מהפריים, זה לא חוכמה, אמא. תמיד את יוצאת מהפריים, זה לא חוכמה. צריכים להיות אופטימיים, לחשוב חיובי, מה אתה רוצה? אמא, מה את עושה לפדיחות עכשיו? מה אופטימי? זה הכי חכם שיש לך להגיד? מה להגיד? מה להיות אופטימי, אמא? מה חכם בזה? מה זה חכם? להיות חכם בחיים, לא להיות צודק, תמיד להיות חכם לא צודק. אוקיי, אז זה הדבר החכם שיש לך להגיד. כן, להיות חכם לא להיות צודק. ולהתייחס לאחרים כמו שאתה אוהב שהם יתייחסו אליך. אוקיי. תאהוב להיראה לך כמו שלך. אם את לא... שני דברים, שני חוקים. החוק הראשון זה להסתכל על המצלמה, אפילו אם את מדברת אליי. להסתכל על המצלמה, אוקיי? הדבר השני זה לדבר בעברית, לא בערבית. אני שונא כתוביות. אני רוצה שאנשים יסתכלו על הפנים שלי, על הפנים שלך, יבחנו בפריים. ולא כל הזמן יהיו עסוקים בלקרוא מה כתוב בכתוביות. אני שונא שזה קורה, ואני גם שונא שאני קורא כתוביות בעבודות של אחרים, אוקיי? לכן, אני אספור עד 10 עכשיו, ותגידי משהו אינטליגנטי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. למה את לא מגיבה? תגידי משהו, אמא. למה את מדברת בערבית? אמרתי לך לדבר בעברית. את מבינה גם שבעבודה קודמת יצאת מהפריים.
תתייחס לאחרים כמו שאתה אוהב שהם יתייחסו אליך. אוקיי. תאהוב לרעך כמו שלך. אמא, את לא יודעת לדבר, מה זה השטויות האלה עכשיו? מה? מה אתה רוצה ממנו? מה? תגידי משהו חכם. מה חכם? אני רוצה שכל האנשים יראו את העבודה הזאת ויגידו וואו, איזה אמא חכמה יש לקרם. ואת אומרת כל השטויות האלה עכשיו. תגידי משהו חכם שיתרשמו אנשים. מה חכם? אני רוצה להרשים אותם. להרשים אותם? ואת רק עושה לי פדיחות. פדיחות? כן. זה מה שיש לי. לא חיי. شو عملت اليوم؟ رحت على الشغل الصبح بعدين افطرت عملت فطور بعدين خطيت اربع مرات سوقت وهايا ليش قدام الناس؟ ما خلص خلينا نعرف بخلص الوظيفة شو خلص الحكي هاي؟ اوكي شو حيوانك المفضل؟ كلب شو فصل بتحبه اكثر فصل بتحبه؟ الشتاء شو نمرة تليفون البيت؟ 0-4-9-8-6-9-4-4-6 شو هواياتك؟ حب تصميم بصوت לא, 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 יש פה... יש פה בעיה, אני מנסה להבין איך להגביר את הווליום. פשוט המצלמה לא מעבירה, זה רק מעביר את ה... אולי אני אתחיל לעשות כאלה... וויבקאמס כזה, סקסי וויבקאמס. תראו, אני כאילו בלי מכנסיים. לא שומעים אותי בכלל? רגע, בוא נראה. לא שומעים? שומעים? שומעים אותי? רגע. בוא נראה איך אפשר. 1, 2. שומעים רגע? שומעים יותר טוב? תגידו לי כן או לא. שומעים? אני רוצה לבדוק את הדיליי. כמה דיליי יש לכם שם בלונדון? לא שומעים אותי? אוקיי, דידי אב, מה הבעיה פה? במקום הזה בעצם היינו אמורים לבוא ולקבל אותנו. העיר ירושלים שמחה לקראתנו כמו שאנחנו שמחים לקראת זה שאנחנו עולים ונכנסים לתוך הר הבית. אם היינו מגיעים לפה בזמן אחר היינו שומעים במקום את הקריאות שאנחנו שומעים פה היינו עכשיו מקשיבים למוזיקה של הלוויים והם היו מנגנים 300 כינורות, 120 חצוצרות
מאחורינו יש פה גרם מדרגות שיורד. מאחורינו יש גם את מסגד אל-אקצא. המסגד, בית התפילה של המוסלמים בהר הבית, איננו כיפת הסלע, אלא הוא המסגד הזה. במאה השביעית מגיע לפה עבד אל-מלק, והוא רוצה להיות בקשר טוב עם היהודים, ולכן הוא בונה בבנה שמגן על האבן הקדושה ליהודים. הבן שלו, אל-ווליד, בונה... שבו נעסוק, אתם תאמרו, נו, אז מה חדש? אין חדש ביחסים שבין נועדי ביתר ירושלים לבין ערביי ישראל, ובין נועדי בני סכנין לבין מדינת ישראל ופלסטין. אחרי שדיווחנו בשבוע שעבר על תלונה שנהג אוטובוס מסכנין, שהסיע אוהדים של ביתר, ואלו לטענתו קראו את ספר הקוראן שלו לגזרים, ולעומתם אוהדי סכנין שהניפו דגל פלסטין במהלך המשחק עם ביתר, ואמש עם הפועל תל אביב וחדי העין גם הצליחו להבחין בשלטים הללו שהניפו גם אוהדי סכנין וגם אוהדי תל אביב, עם כיתוב חיובי דווקא, האירועים הללו מכניסים עכשיו לתמונה את הפוליטיקאים. חברת הכנסת מירי רגב, הליכוד ביתנו, את מציעה לאסור הנפת דגל שהוא לא דגל ישראל באצטדיונים, ומולה חבר הכנסת אחמד טיבי, רע"מ תע"ל, שמוחה על התנגדות התנהגותם של אוהדי ביתר. שלום רב לשניכם. שלום רב, ערב טוב. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת רגב, קודם כל, אני ראיתי, למשל, שאוהדי מכבי יפו מניפים את דגל בולגריה, ואוהדים של הפועל אקו, גם היא בליגת העל, מניפים את דגל ברזיל, יש להם שחקן מברזיל. אין לי בעיה עם זה. ואייקס אמסטרדם, שם האוהדים מניפים את דגלי ישראל. מצוין! אנחנו לא מדינת אויב, אנחנו לא מדינת אויב. מה אכפת לך שאוהדים של בני סכנין מניפים את דגל פלסטין? בוודאי שאיכפת לי, עודד, בוודאי שאיכפת לי. איכפת לי משום שבני סכנין, שאנחנו מאוד מאוד גאים בקבוצה הזאת, ישראל לכל דבר, ישראלית לכל דבר. כן. וקבוצה ישראלית לכל דבר שמקבלת סיוע מזה שכל אזרח במדינת ישראל משלם עבור שהם ישחקו וישחקו אותו. הם ישחקו, הם ישחקו, הם ישחקו, הם ישחקו אותו לכבור. הם ישחקו, הם ישחקו, הם יניפו, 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 ה
ישחקו וישחקו טוב. אני לא מוכנה שהם יניפו דגלי פלסטין. כרצתו, כרצה, כגת הלאומי. ספורט הוא ספורט של ישראל, אז הם יניפו דגלי ישראל. אם הם חושבים לרגע שמדינת ישראל לא מייצגת אותם, אז שלא ישחקו בתוך מדינת ישראל. אוקיי, אז בואי נשאל רגע את חבר הכנסת טיבי, תגיד, למה להניף דווקא את דגלי פלסטין? למה לא להניף למשל את דגלי ישראל, או את דגלי בולגריה, או את דגלי אייאקס? אני מוחה על האייטם הזה. האייטם הזה הוא על הנפת דגל פלסטין. שזו לא עבירה על החוק. האייטם היה צריך להיות על קריאות מוות לערבים של אוהדי ביתר בסכנין ועל קריאת ספר הקוראן. אלה דברים חמורים. אלף, הזכרנו אותם ואנחנו נגיע אליהם. אני לא שמעתי, תרעומת, יציאה מהכלים, כדי להעניש את הקבוצה האחראית על הדברים החמורים האלה של קריאות מוות לערבים, שהיא הסתה לגזענות, הסתה לאלימות. הנפת דגל פלסטין היא דבר חוקי. מי אמר שזה דבר חוקי? מי אמר שזה דבר חוקי? מי אמר שזה דבר חוקי? על מה אתה מדבר, אחמד? מי אמר שזה, דבר חוקי? החוק, מירי. החוק. איזה חוק? אולי תפסיקי להתלהם, גברת רגב. אני לא מתלהמת, אני רק מנסה שלא תזרה חול בעיני אנשים. רגע, בואו נעשה סדר, ניתן לאחמד טיבי לדבר ואחר כך נעבור אלייך, בבקשה. בכל פעם שמגיע מנהיג פלסטיני מגיע לבית ראש הממשלה, מונף שם דגל פלסטין, בדיוק בגלל שזה חוקי, בדיוק בגלל ההכרה המשותפת. אני אומר לכם, הערבים במדינת ישראל, בסכנין, בטייבה, לא נפלו. שומעים סבבה? כולם שומעים סבבה? חלש. שומעים חלש. מה נעשה? בוא נראה. שישמעו פחות חלש. וואו, מה נעשה? מה נרים פה? מה? וואן. עכשיו איך? יותר טוב? אני משתמש בזה רק זה המיקרופון שלי, אין לי מיקרופון זה הבעיה. או שיט, זה פשוט המיקרופון שלי, כי באפליקציה הזאת של המצלמה אין סאונד. בובליק, רגע. עכשיו שומעים? אתם עדיין שומעים? מה פחות טוב נתקע? אתם שומעים אותי? שומעים? 1, 2, 1, 2. בוא נבדוק. בלוגים אנחנו כאן.
אין לי מיקרופון, אה? אין לי פה עוד מיקרופון. לא, לא נראה לי שיש לי מיקרופון. אולי יש לי פה עוד איזה אוזניות, משהו. לא. חלש. שומעים חלש. ועכשיו, נגיד, אם אני מרים את זה, נגיד, עכשיו, עדיין שומעים חלש? יותר טוב? יותר טוב? סבבה? אה? 1-2-1-2-1-2 BDR אז נוריד קצת. אוקיי. עכשיו יותר טוב. הלו. בוא נראה. אוקיי. טוב, אנחנו מזיינים פה את הקבוצה של אבולה, נראה לי, אנו עם הניסויים האלה. אבל כל אבולה מוזמנים, זה, מוזמנים לצפות. אני עוד מעט מתחיל להתפשט. רגע, רק תגידו לי שאתם שומעים. אוקיי, בוא נראה. בוא נו, מה נו, אין פה. או, לא שומעים, לא שומעים. לא שומעים, רקע. לא רקע. טוב, אני לא יודע, אני גברתי... אני חושב שאפשר לעשות משהו. הנה, אוקיי. אוקיי. שומעים? זה בסינק? הפה שלי בסינק? שאני אומר דברים ככה? הבית השעתי שלי, זה כניסה. שם יש לי נזילה. איזה כיף. רגע, עכשיו בוא ננסה משהו. לא עובד. אולי פה ככה. לא עובד. אולי ככה. מה משובש, מה? מה משובש, מה? לא רואה אותי? אוף. זה עדיין חלוד. וואי, אני רציתי להגזים ולשים עוד מצלמה מהאייפד, אבל זה לא מאתר לי את ה... יש לי עוד פיד, אני יכול להכניס עוד כאילו מצלמה אינטרנטית. זה פאקד אפ. הדבר הזה כל כך מגניב. אוף, למה זה לא עובד אבל?
רוצה לעבור לאייפד ולא מצליח. זה לא עובד. איזה באסה. איזה באסה. טוב, קיצור, סתם אני מזבז את הזמן. שטדלר תבוא לפה בערב. עם מעיין אבל, לא לבד. אל תדאגו. זה העדכון. זק מיוחד. שטדלר כנראה תגיע לפה בערב. אני חוזר. שטדלר עלולה להגיע לפה הערב. בליווי... בליווי כוח אום. זק. הנה, בוא נראה, בוא נראה, אופה. נבדק. לא, נו. נבדק. נבדק. רגע. רגע, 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 רגע. עכשיו יש לי כזה, ו... מה שאני צריך לעשות... אה, אני מאבד את האיירפליי, איזה באסה. אוף. אוף, אוף, אוף. איזה באסה. הלו. לא שומעים כלום? אתם עדיין לא שומעים? וואן, טו, וואן, טו. מה לא שומעים? בטוח שומעים. חייבים לשמוע. לא רואים, אבל שומעים. פשוט המצלמה פה. סבס. מאבד את האות. סוף פה. הלו, הלו, הלו. 1, 2, 1, 2, 1, 2. תענו שאתם שומעים, תענו שאתם שומעים. 1, 2. הלו. כן, אתם שמעתם כי קירבתי את זה לפה שלי. אולי בגלל זה. אהו, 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 נרדמה לי הרגל, אהו. ג'יזוס. אוקיי, בואו ננסה עכשיו לפה. Oh. Ah. One.
אוקיי. הבנתי מה זה, קמרה 2? שומעים אותי? יותר טוב? האם אתם שומעים אותי יותר טוב? תגידו לי. עכשיו... עכשיו אתם שומעים אותי? שומעים אותי קצת. אוקיי, שומעים אש. קיצור, יש רעש לבן. אולי בגלל זה. עכשיו, כן, היא כנראה מגיע, איזה רוסי אתה לי, חשבתי מגיע. סתם. פשוט אנחנו צריכים לעבוד על הזירה. זה הכל. אבל קלטתי שלפני זה שטנדאפ צפתה בשידור, אז טכנית היא יכולה, אם היא תיכנס עכשיו היא תראה את זה. אבל היא צריכה לעזור לי עם התוכנה הגרפית פה, כי היא עושה את הגרפיקות לשידור, והיא צריכה לבוא לראות את התוכנה, אז היא באה עם מעיין. רגע, אבל אני לא מצליח לחזור לוידאו. שנייה. איזה איתור. לא מצליח לי משום מה השידור, ה-TVR, מסה. יש לנו את זה. הופה. וחזרנו כאן בשידור יהודה ימית 57. מה יקרה? אנחנו במבזק מיוחד, והחדשות. פאו, מבזק מיוחד. מאוד מוזר מה שקורה פה, אתם מגיבים, זה כמו שיחה רק לא, זה כמו שיחה חד צדדית מאוד, אבל זה יכול להיות דווקא אמצעי הכנסה, נורא, אני עושה כזה וויבקאם כמו הילדות האלה ככה. הופה, ככה, הנה, אוקיי. ואני מדבר איתכם מפה. אוקיי. עכשיו, לא רואים טוב? הנה שוב, אני אראה לכם שוב את התחתונים, שימו לב, אני אדבר.
איזה דפוק יצאתי. כמעט הפעלתי את כל המחשב הזה בגלל שהייתי עם אוזניות וניסיתי לקום והכבל נתקע והכל כמעט התמוטט. אני כזה אידיוט, אתה לא מבינים איזה עמדה פה, זה הכי מצחיק כאילו בטלוויזיה. מה עכשיו שומעים חלק? יותר מדי מחשבים. רגע. איוקס. וואו. כן, אני באמת בא. גדול. שיואו. איזה קול שזה, כאילו, אשכרה קורה רק עם הטלפון, זה כזה קול. תראו איזה עמדה יש פה, תראו. ככה זה נראה. ככה זה נראה, שימו לב, אתם מסתכלים את זה. מה אתם שומעים? בסדר, לא נורא, זה אין... בתנאי שדה אני משדר פה. זה בגלל המיקרופון, כאילו, זה בגלל שזה מהאוזניות. אבל איזה קול זה. הנה, זה האולפן. לא, היא באה בערב, נו. היא באה בערב, אני לא פוגש את זה. אני אשדר את המפגש. וואי, אשכרה. סגור, אני הולך לשדר את זה. אומייגאד. אומייגאד. איזה רעיון טוב. זה ממש רעיון טוב. זה הולך להיות כאילו... זה מעולה. אני אשים את זה, יואו, אני אשים את זה כמצלמה נסתרת. כי אני יכול להניח את הטלפון ככה. וואו, זה יהיה מדהים. או לא? אתם רואים את זה? וואו, איזה מדהים. זה הכי מופרע בעולם. היקום קורס לתוך עצמו. ונעשה כאילו, נעשה גם ביוטיוב, יש אפשרות, אתם יכולים לעשות, תנסו לעשות צ'אט. יש שם אפשרות לעשות צ'אט כאילו, בתוך היוטיוב, אז גם תוכלו לתת הערות בזמן אמת. זה מדהים. שיואו, ואני... זה מצחיק, אני... וואו, היקום באמת קורס לתוך עצמו. מצחיק. היי שטאדלרס ומעיין. גם הם רואות את השידור שלנו פה היום. איפה אני אביא את הפלא... איפה... שיט. לא, נכבה. שיט. אוף, בעייתי הדבר הזה. רגע. פאק. נו. רגע את הטלפון. הדבר הזה. ג'יזוס, פאק. רגע.
שבו נעסוק, אתם תאמרו, נו, אז מה חדש? אין חדש ביחסים שבין נועדי ביתר ירושלים לבין ערביי ישראל ובין נועדי בני סכנין לבין מדינת ישראל ופלסטין. אחרי שדיווחנו בשבוע שעבר על תמונה שנהג אוטובוס מסכנין שהסיעו אוהדים של ביתר ואלו לטענתו קראו את ספר הקוראן שלו לגזרים ולעומתם אוהדי סכנין שהניחו דגל פלסטין. כולם שומעים אותי? רגע, תומאס, אתה רואה אותי? תומאס? תגיד, תומאס? בודקים את האי סיישל? איזה פאקד אפ שאתה רואה את זה ב-איי סיישל. רגע, תגיד אבל... אתה רואה את זה? הלו. כמה קול זה. Yes. Okay. אוקיי, איזה הגזמה, איזה הגזמה, תראו את זה. תראו את זה עכשיו, תראו את זה, איזה הגזמה פרועה. יש לי פאקינג שתי מצלמות. איזה טירוף, איזה טירוף. רגע, רגע. Oh my god, איזה טירוף זה. עכשיו, בוא נשים את זה על... בוא נשים את זה על זה. על זה, ופה אחד, ופה... אוקיי. וואו, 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 איזה טירוף, איזה טירוף. תראו איזה טירוף. שתי פאקינג מצלמות. הכל מפאקינג אייפון. ג'יזוס קרייסט. יו. טוב, עכשיו זה בפאקינג אייפד. אוף.
יש לנו את האייפד, ופה יש לנו... עכשיו שומעים? שומעים את הסאונד? שומעים טוב? שומעים?
עכשיו תלך לשטוף כלים. טוב, אני מסיים את שידורנו בינתיים. תראה יותר ברוכה. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו כשם אדוני. במקום הזה בעצם היינו אמורים לבוא ולקבל אותנו. העיר ירושלים שמחה לקראתנו כמו שאנחנו שמחים לקראת זה שאנחנו עולים ונכנסים לתוך הר הבית. אם היינו מגיעים לפה בזמן אחר היינו שומעים במקום את הקריאות שאנחנו שומעים פה, היינו עכשיו מקשיבים למוזיקה של הלוויים והם היו מנגנים 300 כינורות, 120 חצוצרות. מאחורינו יש פה גרם מדרגות שיורד. מאחורינו יש גם את מסגד אל-אקצא, המסגד, בית התפילה של המוסלמים בהר הבית, איננו כיפת הסלע, אלא הוא המסגד הזה. במאה השביעית מגיע לפה עבד אל-מלק והוא רוצה להיות בקשר טוב עם היהודים ולכן הוא בונה בבנה שמגן על האבן הקדושה ליהודים. אם כל ההסברים נעשה את זה שם בחושב, לא רוצים שאנחנו את הרגע. עוד דקה, אני גומר פה ואני מבין לשם, אין בעיה, בסדר. אין בעיה, בסדר גמור. הר הבית נקנה על ידי דוד המלך. ההר היה הגבעה הגבוהה מעל עיר דוד. מאוחר יותר שלמה המלך כמובן בונה את מקדש ראשון על, על, על הנקודה הזאת, אבל המקום הזה הוא כבר מוכר וידוע, וגם ככה מוכר את דברי הימים, שהוא הר המוריה. הנקודה הזאת של המזבח, לפחות לפי חז"ל, הוא הנקודה שבו מתחיל בריאת האדם. כלומר, האדם נברא ממקום המזבח,
העולם נברא ממקום קודש הקודשים. אם אתם רואים כאן, פתאום אנחנו רואים פה סלעים גדולים יותר, שהם בוודאי הרודיאנים, והם מהווים קו ישיר. ככל הנראה, פה היה הסוף של הר הבית המקורי, וההרחבה של הורדוס מתחילה מכאן. טוב, לא צריך להסביר מה שהם אומרים עכשיו. טוב, אני לא צריך לתרגם את מה שצעקו פה לפני כן, אבל אתם יודעים, קראנו אתמול שהקדוש ברוך הוא הופך קללות לברכות, ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא בירך את אברהם, שמברכך ברוך ובורך ארור. אני עוצר בנקודה הזאת כי זאת נקודה מאוד משמעותית. דיברנו על שלמה המלך, דיברנו על הורדוס, אבל אנחנו, כל יהודי שנמצא כאן היום, בוא נגיד... כולל מלחמת העולם השנייה והשואה, כולל הקמת מדינת ישראל, כולל 19 שנה אחר כך שחרור ירושלים. הנקודה הזאת אולי היא הסמל הכי גדול. באותו זמן אנחנו זוכרים ב-1967, נכנסים מכאן אותם... והם זועקים הר הבית בידינו. ממשיכים לחיות, וברוך השם, עם ישראל חוזר לארצו ולמות כל המשך מסביב, והם מבינים שזה שאנחנו פה זה האיום הכי גדול, וכל אחד מאיתנו צריך להבין. אם הם פוחדים שאנחנו נגיד מילה, סימן איזה חשיבות יש למילה שלנו. אם הם עומדים פה שלא נגיד מי יודע מה, איזה מי יודע מה נגיד, אז סימן שהמילה של יהודי יש לה כוח. מכאן מסיימים, באמת מייחלים לראות מהרה שתפארת איזך. זה המקום שאנחנו באמת רוצים לחזור ולהתקרב ולהגיע אליו. נתנו לנו להרגיש מה זה להיות בגלות במקום הכי משמעותי, אבל זה חשוב שבעזרת השם לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. כי בית תפילה יקרא לכל העמים והביאותים אל הר קודשי ושימחתים בבית תפילתי. אתם תאמרו, נו, אז מה חדש? אין חדש ביחסים שבין נועדי ביתר ירושלים לבין ערביי ישראל, ובין נועדי בני סכנין לבין מדינת ישראל ופלסטין. אחרי שדיווחנו בשבוע שעבר על תמונה שנהג אוטובוס מסכנין, שהסיעו אוהדים של ביתר, ואלו לטענתו קראו את ספר הקוראן שלו לגזרים, ולעומתם אוהדי סכנין שהניקו דגל פלסטין במהלך המשחק עם ביתר. גם הצליחו להבחין בשלטים הללו שהניחו גם מועדי סכנין וגם מועדי תל אביב עם כיתוב חיובי דווקא. האירועים הללו מכניסים עכשיו לתמונה את
ממנו, את מוציאה לאסור הנפת דגל שהוא לא דגל ישראל באצטדיונים, ומולה, חבר הכנסת אחמד טיבי, רע"מ תע"ל, שמוכר להתנגדות בהתנהגותם של אוהדי בית"ר. שלום רב לשניכם. שלום רב, ערב טוב. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת רגב, קודם כל, אני ראיתי, למשל, שאוהדי מכבי יפו מניפים את דגל בולגרי, ואוהדים של הפועל עכו, גם היא בליגת העל, מניפים את דגל ברזיל, יש שם שחקן מברזיל. אין בעיה עם זה. באקס אמסטרדם, שם אוהדים... Thank you.
שבו נעסוק, אתם תאמרו, נו אז מה חדש? אין חדש ביחסים שבין אוהדי ביתר ירושלים לבין ערביי ישראל, ובין אוהדי בני סכנין לבין מדינת ישראל ופלסטין. אחרי שדיווחנו בשבוע שעבר על תלונה שנהג אוטובוס מסכנין, שהסיע אוהדים של ביתר, ואלו לטענתו קראו את ספר הקוראן שלו לגזרים, ולעומתם אוהדי סכנין שהניפו דגל פלסטין במהלך המשחק עם ביתר. ואמש עם הפועל תל אביב וחדי העין גם הצליחו להבחין בשלטים הללו שהניפו גם אוהדי סכנין וגם אוהדי תל אביב עם כיתוב חיובי דווקא, האירועים הללו מכניסים עכשיו לתמונה את הפוליטיקאים. חברת הכנסת מירי רגב, הליכוד ביתנו, את מציעה לאסור הנפת דגל שהוא לא דגל ישראל באצטדיונים, ומולה חבר הכנסת אחמד טיבי, רע"מ תע"ל, שמוחה על התנגדות התנהגותם של אוהדי ביתר. שלום רב לשניכם. שלום רב, ערב טוב. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת רגב, קודם כל, אני ראיתי, למשל, שאוהדי מכבי יפו מניפים את דגל בולגריה, ואוהדים של הפועל אקו, גם היא בליגת העל, מניפים את דגל ברזיל, יש להם שחקן מברזיל. אין לי בעיה עם זה. ואייקס אמסטרדם
שם האוהדים מניפים את דגלי ישראל. מצוין! אנחנו לא מדינת אויב. אנחנו לא מדינת אויב. מה אכפת לך שאוהדים של בני סכנין מניפים את דגל פלסטין? בוודאי שאיכפת לי, עודד, בוודאי שאיכפת לי. איכפת לי משום שבני סכנין, שאנחנו מאוד מאוד גאים בקבוצה הזאת, ישראל, ישראל לכל דבר, ישראלית לכל שיש דבר. כן. וקבוצה ישראלית לכל דבר שמקבלת סיוע מזה שכל אזרח במדינת ישראל משלם עבור שהם ישחקו וישחקו שבו נעסוק, אתם תאמרו, נו, אז מה חדש? אין חדש ביחסים שבין נועדי ביתר ירושלים לבין ערביי ישראל, ובין נועדי בני סכנין לבין מדינת ישראל ופלסטין. אחרי שדיווחנו בשבוע שעבר על תלונה שנהג אוטובוס מסכנין, שהסיעו אוהדים של ביתר, ואלו לטענתו קראו את ספר הקוראן שלו לגזרים, ולעומתם אוהדי סכנין שהניפו דגל פלסטין במהלך המשחק עם ביתר, והם שעם הפועל תל אביב וחדי העין גם הצליחו להבחין בשלטים הללו שהניפו גם אוהדי סכנין וגם אוהדי תל אביב, עם כיתוב חיובי דווקא, האירועים הללו מכניסים עכשיו לתמונה את הפוליטיקאים. חברת הכנסת מירי רגב, הליכוד ביתנו, את מציעה לאסור הנפת דגל שהוא לא דגל ישראל באצטדיונים, ומולה חבר הכנסת אחמד טיבי, רע"מ תע"ל, שמוחה על התנגדות התנהגותם של אוהדי ביתר. שלום רב לשניכם. שלום רב, ערב טוב. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת רגב, קודם כל, אני ראיתי, למשל, שאוהדי מכבי יפו מניפים את דגל בולגריה, ואוהדים של הפועל אקו, גם היא בליגת העל, מניפים את דגל ברזיל, יש להם שחקן מברזיל. אין לי בעיה עם זה. באייקס אמסטרדם, שם האוהדים מניפים את דגלי ישראל. מצוין! אנחנו לא מדינת אויב. אנחנו לא מדינת אויב. מה אכפת לך שאוהדים של בני סכנין מניפים את דגל פלסטין? בוודאי שאיכפת לי, עודד, בוודאי שאיכפת לי. איכפת לי משום שבני סכנין, שאנחנו מאוד מאוד גאים בקבוצה הזאת, ישראל.
לשעבר. כן. וקבוצה ישראלית לכל דבר שמקבלת סיוע מזה שכל אזרח במדינת ישראל משלם עבור שהם ישחקו וישחקו. Thank you.
ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים שבטיה להודות לשם אדוני. אנחנו עומדים בשערים של ירושלים, במקום הזה בעצם היינו אמורים לבוא ולקבל אותנו. העיר ירושלים שמחה לקראתנו כמו שאנחנו שמחים לקראת זה שאנחנו עולים ונכנסים לתוך הר הבית.